אז מה כל חברים שלי? אני בערוץ השני שלי, אבל יש משהו, מדבקות מטורפות בערוץ השני שלי, הערוץ הראשון שלי, סליחה. ושם יש את המדבקות. אם ההורים שלכם לא מסכימים לקנות, כי בינתיים יש קופון הנחה, זה כאילו אתם קונים, זה עולה למחשב, ואז אתם יכולים להדפיס ולגזור. יורד למחשב. אבל אם כאילו אין לכם צבע או משהו, תנסו לקנות צבע חדש. לא יודע, אם זה עולה מלא כסף, אין לי מושג מה לעשות. פשוט פשוט תסתכלו. נכון, מכירים את הילדים האלה שאיך הם מקבלים כסף? הם פשוט עושים עבודות בבית ואז ההורים מביאים להם כסף? אז תעשו ככה, ואז ככה תוכלו לקנות למדפסת. אבל כן, זה כסף עזבו, וזה קול. מי שההורים שלו מרשים, בסדר, אבל למי שאין מדפסת, אז הוא יכול לבקש מאמא שלו או מאבא שלו בעבודה, או תשאלו אותם אם יש להם מדפסת בעבודה ואם הם יכולים להדפיס. אז יהיה טוב, ואני מקווה שתאהבו את המדבקות. תכתבו לי בתגובות לסרטון איזה מדבקה הכי אהבתם, ואני אעשה תחרות. המדבקה שהכי אוהבו אותה, היא תהיה מקום ראשון. אז תכתבו לי בתגובות, בלמטה, שם למטה, ואם אנחנו מצליחים לראות מי המדבקה הכי מנצחת, הם פשוט יזכו בחבילה חינם, כן? בחבילה חינמית שיגיע, אתם פשוט קונים בחינם. אני לא יודע איך הם יעשו את זה, אבל אני שואלת את אמא שלי עכשיו. אמא שלי אמרה בסדר גמור, רק אנחנו נבדוק איך נעשה את זה בחינם, אבל זה יהיה רק לכם. נשלח לכם למייל וזה יהיה בסדר. ומי שלא בחר בדמות הזאת, תשתמשו בקוד הנחה, או שאני פשוט יכול להדפיס את זה בבית שלי ולנסות למסור אליכם אוקיי, סתם. אז התחרות תתחיל באיזה יום היא תתחיל? יום שישי בבוקר. ביום שישי בבוקר הזה זה יתחיל. ומי שהכי אהב את המדבקות, אז אתם חייבים לבדוק. אז אם עכשיו אתם רואים, אתם חייבים לעשות את התחרות האלה, מקבלים חינם. אז מקווה שתאהבו ומקווה שנהנתם, אז מקווה שיהיה כיף, כן, והכל יהיה כיפי בעולם, שתקבלו קוד הנחה. וזה למטה, אתם צריכים לכתוב בתגובות אתם צריכים לכתוב. ומקווה שנהנתם מהסרטון, לא כזה משהו, אז ביי חברים, מקווה שנהנתם.